זה נראה לי רגל די קטנה. כן. יש כאלה שיכולים להגיד לך כמה הוא שקל. וואלה. המדבר. יש כל מיני שמות למדבר. מדבר, צייה, יש שימון, שיממון, שממה, שממה. המדבר זה לא מצב שאין חיים. זה מצב שיש פוטנציאל לחיים. ואומרים אם אתה מנקד את זה אחרת, זה מדבר. אתה רואה אותו? ופה זה אולי איזה כלב. וכמה שאתה מסתכל, אתה רואה פה עוד ועוד בפנים. הנה, פה יש איזה אחד, משהו נראה לי. ולך תדע ממתי הכל. זה חמודים. אבל אני יותר הולך עם יותר מסדר לי עם העיזים, בינינו. מה? כן, כן, כן. ההבדל בין הכבשים, שהן כבושות והן אחת בתוך השנייה מצטופפות, כבש לשון כיבוש, והעיזים כל אחת היא בפני עצמה אינדיבידואלית. זה שני קצוות של האופי שלנו. השאלה, מה זה העניין הזה שאתה הולך איזה כמה חודשים רצוף, מוקף באיזה 100 הלכתי לחפש את עצמי. עיזים כאלו? אני לא יודע אם זה קשור למבנה שלי, או למצב שהייתי בו, אתה יודע, של המשתחרר, והשיקרון הנוף הזה פה, ו44 מעלות בשמש, והעצמה והרעב, והסטלה של העיזים, עם הריח הזה, המתוק. זה כל התמונה. ופתאום יוצא לך אחד כזה, קטנצ'י כזה, פתאום ב4 קילומטר מפה, באמצע השטח, פתאום נולד אחד כזה, ואתה הולך איתו כל הדרך ככה. אתה ואלוהים ככה. תגיד, אז אנחנו עכשיו הולכים לראות בלי העיזים, כן, המקומות שבהם היית מסתובב? כן. ואיך כל זה קשור לציורים? מתי פגשת את הציורים בעצם? פגשתי את הציורים. תשמע, קודם כל, אף אחד לא אמר לי שיש את זה. הלכתי יום אחד במראה, וראיתי, נגיד שמה בשיח, ככה, שמה, פתאום אני רואה ציור, בא לי פה. כמו תעתוע. עכשיו, חיזיון, מה שנקרא. עכשיו, אני לא יודע אם זה קשור ל40 ומשהו מעלות. חשבת שאולי זה לא נמצא שם באמת, או משהו כזה. אתה יודע, אולי היה לי סחרחור. כן, התבלבלתי לרגע, אתה יודע. הרי גם ככה פה, הסלעים זה כמו עננים, אתה כל הזמן יכול לראות פה צורות ופרצופים וזה. וכשאתה לבד, אז הדמיון... כן. אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. תראה, יש פה... מה זה? הנה גרפיטי רצית, מה זה? בן נתן, גרעין... שמואל ונטור, גרעין מגדים. מתי בן נתן. כולם פה כותבים. 51? 56, סליחה. 56. נגיד עכשיו הסלעים שם שפצפצו עליהם, החבר'ה האלה ראו את זה. הם ידעו שהם מתכתבים. לא בטוח. גבעת הכתובות, לא גבעת הצעקות, אה? אפשר גם לצעוק, אני לא רוצה להרוס את הסאונד. נכון? איזה כיף הציל, אה? איזה מתוק. כמה אופי בקו. פה יש מכמה וכמה זמנים על סלע אחד, ויש פה את כל מה שעדי אוהב, יש פה מופשט, ויש פה קונקרטי. תסתכל, אתה רואה איזה אחד, מזמן אחד, ואתה רואה פה אחד אחר, יותר ישן. פה זה נניח החדש ביותר,
ופה אחד יותר ישן, שרואים פה את הקרניים שלו ואת הגוף. פה יש חיה, יש לה רגליים וקרניים שהולכות ככה מפה לפה, מפה לפה. אפילו עם פרספקטיבה. אבל ברגע שאתה נכנס לזה, אתה לא מאמין. תראה, עכשיו בין זה לזה לזה, אתה לא יודע כמה יכול להיות לך זמן. נגיד 1,000, 2,000, 100, 50. בעצם שמתי לב שמה שמרגש אותך זה תווים. תווים, כלומר, תווים שנמצאים בשטח, באדמה. העדות האנושית הזאת, הקשות פה על הסלע, זה גורם לי עוד יותר להזדהות עם מה שיש. אם היה רק המקום הזה, ולא היה עליו עקבות של בני אדם, רק עקבות של חיות, הייתי חושב שאני חיה. הייתי מזדהה עם הצד של הבהמות. אבל פה, אני רואה עדות של אנושיות. אז זה מאיר את האנושי שבי. הדברים, מה שאני עושה עכשיו, הם קושרים בין זה, בין הבן אדם שצד את הדימוי על הסלע, שזה היה לו איזה חוסר או איזה עודף, איזה משהו דחף אותו לשם. אתה לא סתם יושב, כאילו, איזה דחף. דחף. משהו, לעשות את זה. כן. מי זה? דרך הקטע של האיקונות, של הנוצרים. שזה נכון, צלמים כאלה קטנים. ישו, שיוצרים. יש, זה כן. כבר לא לחקוק או כן, משהו כן, ישו קטן, כן. עם מריה, עם זהב מסביב. למה אני גם מתלהב כל כך מהקטע שעל סלע אחד אתה מוצא הרבה שכבות? כי אני רוצה למצוא את הסלע שלי ואת איך השכבה שלי מתחברת לשכבות שמתחת. ואיך אני גם עובד על הסלע ככה שיהיה לשכבות הבאות מקום. אני לא בקטע של להפוך אותו לחצץ. מה שאני מנסה לעשות זה לקשור בין הדימויים האלה של הסלע לכל הציר של המסורת ושל העניין של הקורבן. איפה? אברהם אבינו היה פה, נכון? בסביבה. ככה לפחות. באר שבע, הוא גר בבאר שבע והוא ירד למצרים כמה פעמים הלוך חזור. ואיפה הוא לא עבר בקדש ברנע? שזה עובר פה, כן. שאומרים אברהם אבינו, זה תרתי משמע. כן. זה אבא שלי. כן. אברהם אבינו, הוא היה פה. תשתית של העשייה שלי, עם הדו-שיח, בין ההווה לעבר. ואת הבחירה שזה הדו-שיח שלי, או הגילוי שזה הדו-שיח שלי, פגשתי פה. כי גם לפני זה, אתה יודע, מאז שאני ילד, אני עושה, לפעמים מודע, לפעמים לא מודע. בנקודה די מאוחרת, נפתחה לי התודעה. בגיל 23, משהו כזה, אני חושב שזה מאוד מאוחר. רוב האנשים מתבגרים לפני. אני מרגיש שאני הולך בדרך שהיא כל כך סלולה ואמינה, והלכו בה כל כך הרבה דורות, שהמסע שלי הוא די בטוח. אני בעצם מאוד מאוד קונפורמיסט. הכי הולך על בטוח, יעני. מה שעשו פעם, אני מנסה ללכת בצעדים שלהם. קצת להזיז, קצת להגיד את הזנב, אני אעשה ככה ולא ככה. אני לא ממציא, אני לא מחדש. אני מוסיף שכבה.